משהו פה שמישהו ביקש ממני להראות, זה להראות למה בעצם שאנחנו עוזבים תנועה מעגלית, כמו שראינו עם הכדור או עם הגיצים, אנחנו יוצאים בצורה משיקית, אם אפשר ממש להראות את זה. אז רציתי למי שמתעניין להראות שזה הוקטור שלנו, R קוסינוס תטא, ואמרנו שהמהירות שלי, בוא נעשה אותה באדום, בסגול נעשה אותה, שהמהירות שלי, VT, היא בסך הכל הנגזרת של R, נכון? שזה וקטור, גם V שלי יהיה וקטור, והתוצאה פה היא תהיה R, אם אני נע בתטא, שמשתנה באופן קבוע, באופן ליניארי, כן? משתנה באופן קבוע, זה לא משהו שאפשר להגיד, כן? היא משתנה בקצב קבוע, כן? אז תטא שלי היא שווה אומגה T, אז כשאני גוזר את הקוסינוס והסינוס, אני מקבל פה אומגה שיוצא החוצה בנגזרת, וכאן הקוסינוס הזה הפך למינוס סינוס תטא, וכאן הסינוס תטא הפך לקוסינוס תטא. אז בואו ננסה לצייר מה זה הכיוון הזה, אוקיי? איך הוא נראה על הגוף שלנו. אז אם אני כאן ואני מצייר את וקטור המיקום, הנה וקטור המיקום, ממה הוא מורכב? הוא מורכב מ... תזוז לי בבקשה R קוסינוס תטא ב-X, ותעלה לי בבקשה R קוסינוס תטא, סליחה, R סינוס תטא, נכון? וזו הייתה תטא שלי, כן? אני רוצה להביא את תטא לאזור הזה, אוקיי? כדי שאני אוכל לדבר איך נראה הוקטור הזה, אוקיי? וקטור המהירות, אני רוצה לצייר על הגוף את וקטור המהירות, זה הגוף שלי פה, נכון? אז הזווית הזאת 90, הזווית הזאת היא 90 פחות תטא, נכון? את הקו הזה אני יכול להמשיך, את הקו הזה אני יכול להמשיך, נכון? ואני יכול להוסיף עוד קו, שזה הקו המשיק למעגל, נכון? אין שום בעיה לעשות את זה. הזווית תטא הזאת היא גם הזווית תטא הזאת, נכון? מעולה, אני רוצה להביא תטא אל הגוף שלי, כן? כאן יש לי זוויות מתחלפות ויש לי פה את... פה יש לי את תטא, נכון? כאן יש לי, רגע, נכון? זה עם זה. כאן יש לי את 90 פחות תטא, נכון? וכאן יש לי עוד 90 מעלות, נכון? 90, יש לי גם פה 90 מעלות. ביניהם הצלחתי להביא את תטא לפה. זה כל מה שרציתי, כן? ומי שיש דרך קצרה יותר יכול לרשום בתגובות איך הוא הביא את תטא לשם. אוקיי? אז תטא שלנו היא כאן. אני מוחק את כל הפחות מעניינים שלנו, ומה שהמשיקית, הדבר הזה אומר לי, תתקדם R אומגה, אבל באיזה כיוון? הוא אומר לי, תעלה למעלה R אומגה קוסינוס תטא. אז אנחנו עולים למעלה. אם זה הזה שלי, כן, אני צייר את זה כמשולש, יהיה יותר קל להבין. אז הוא אומר לי, תעלה אומגה R בכיוון קוסינוס תטא, ועכשיו תלך עוד פעם R אומגה, סינוס תטא, אבל בכיוון השלילי של X, מינוס. תלך לכאן, בסדר? R אומגה, תלך לכאן. R אומגה, סינוס תטא, זה במינוס. ואז הכיוון שיוצא לי הוא הכיוון הזה, אתם רואים אותו? זה הכיוון המשיק למעגל, וזה נכון לכל תטא. שחקו פה עם תטות. תטא שווה פאי חלקי 2, פאי, 3 פאי, 1.7. תראו שבכל המעגל, כל תטא שאתם משנים, החץ הזה ישתנה בהתאם להיות משיק למעגל. כן? יכולתי את הציור הזה להפוך ולשחק איתו. זה ברור? לא. לא, מה לא ברור? למה התחלת מלמעלה? מה התחלתי? פה, בנקודה הזאת? זה לא משנה. תחשבי על זה שיכולתי לקחת את הדף שלי. כן? אני עשיתי את זה. כל מה שעשיתי נכון, בכל מצב שבו הייתי מסובב את המעגל. פשוט להגדיר מערכת צירים אחרת. בסדר? זה מתמטי, כן? אתם יכולים לזכור את זה פשוט כעובדה, שהמהירות משיקית למעגל, זה יעשה את העבודה הרבה פעמים, אבל מי שזה לא הספיק לו ורצה ממש לראות את ההוכחה של מאיפה זה מגיע, זה מגיע מהעובדה הזאת, שאם תציירי את הרכיב התקדמות ב-X, רכיב התקדמות ב-Y, את תקבלי שזה כל הזמן יוצא לך משיק למעגל הזה שאת נע בו, בסדר? מעולה.